היה מזמן, הוא הגיע בי דיוק בזמן ולקח אותי ובדייט ראשון הוא ישב מתחת לחלון וחיכה לי וכשהייתי בודדה קריס היה ליצרה בטוב ברע כמו אדם בדמות מלאך שאלוהים אליי שלח ולא הודיע כשהלך הוא הביא לי וויסקי עם קולה שילוב לפנים איך זה הציל אותי שכאב לי איך הוא הצחיק אותי איך הוא לקח אותי בלימוזינה בסתיו בשרב ניצלתי את המצב אולי הוא היה קצת מאוהב אבל אני לא רציתי את קריס לא רציתי את מה שהיה לו להציע רציתי את ההוא שעשה לי צרות שגרם לי לבכות שהלך עם בחורות אבל הלב הוא זוכר ולא שוכח ממדינות מזכירות לתקופות ישנות העולם הוא גלגל ועכשיו כשהחלמתי הוא שואל אותי אם עדיין רלוונטי לא אתה לא תלך ותבוא עבר המון זמן ועכשיו אני פה כמו נייר מתכמת אתה לא מבין שאתה פתה אתה לא מבין שהוא הביא לי וויסקי